זכור לי יום יום העלייה לקרקע שאני נצר חזני ואז רבין זכור לברכה היה בעלייה לקרקע והוא אמר שזה היישוב הראשון מתוך שרשרת של יישובים יום ביסוס אחיזתנו באזור זה אזור שהיה מאז מלחמת ששת הימים חלק בלתי נפרד מקיומנו היהודי. אתם מתיישבים במקום שיהיה חלק בלתי נפרד של מדינת ישראל. אני זוכר אותו שבשנת 80 נדמה לי הוא בא לבקר אצלנו, הוא כתב על אחת, היה לנו ספר אורחים, הוא כתב שם, עלו והצליחו ביישוב הקבע שלכם, זה היה קבע, אני לא שוכח את המשפט הזה, כי זה יישוב הקבע, קבע זה לכל החיים. התחלנו עם דונם אחד, בשנה שנייה עוד דונם אחד, שנה שלישית קנינו כבר בכוחות עצמנו את הדונם השלישי. אחר כך לאט לאט העסק התפתח. במשך השנים הגענו לבתי אריזה, עבדנו לייצוב. אז בוא נאמר שבעשר השנים הראשונות זה לא היה, אבל בסדר, התפרנסנו בכבוד. אבל אחר כך התפתחנו לאט לאט ובנינו. אני הגעתי ל-24 דונם חממות ב-30 שנה, 29 שנים שגרתי שם. בית אריזה גדול היה לתבלינים. הריח עשה, בבית אריזה היה עושה את שלו, הריח של מרווה וריח של מנטה וריח של כוסברה וריח של נענה, מנטה זה נענה, מרווה, הבזיל, הריחן, היה לי עירית, היה לי פטרוזיליה, כוסברה, שמיר, היה לי מגוון של תבלינים ששיווקתי לייצור וגם לשוק מקומי. את החקלאות מתועסת, זה תעשייה. סדר גודל של, כשמדברים על עירית, אז היינו משווקים, אני והילדים, המשפחה, היינו מגיעים סדר גודל של 40 טון רק עירית בשנה. במקומות אחרים, כמו יבניאל, בקעת הירדן, ערבה, את העירית, לא הצליחו לגדל. גוש קטיף כן הצליחו לגדל. מה זה? מלכת השם, מלכת האדמה, תקרא לזה איך שאתה רוצה.